Happy Daylight Warriors, Zohar Vayikra, verse 45. Besifra de Agadeta Amar, Kol Hator, Da Torah Shebeal Peh, De Torah De Vichtav, Ikere Torah Stam, Torah Shebeal Peh, Ikere Tor, Chemadat Amar, Vayiker, Vayikra, Da Shelimu. ודה לב אחי ואנה אוקימנה כמד איתמר, ואחיהו. Verse 46. תח הזה, כד נחתת שכינתה למשכנה, כתיב קלות משה, חסר וב, קלת משה ודאי, והוקמוה, אבל רזה דמילה קלת משה, דה כנסת ישראל, וחולה חד מילה, ולמלכה אילאה איתמר. כיוון דאיתת קם, משכנה קאם משה לבר, אמר לה, התחזה למעל אלה ברשותה, מיד ויקרא אל משה, מן ויקרא, דה היא דבטה דילה היא, ההיא קלה דכל ביתה ברשותה דילה, וידבר אדוני אליו, ההוא דיקרא קול, ההוא דאחיד במשה. Verse 47. ויקרא אל משה, רבי אלעזר פתח, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה, הקצור קצרה ידי מפדות, זכאין אינון ישראל, די וכל אתר די השתכחו, קודשה בריחו, השתכח עם מהון, וקודשה בריחו, השתכח בנהון, ומתפאר בהו בישראל, הדאו דכתיב, ישראל אשר בך את פאר. Verse 48. ולא עוד אלא די ישראל אשלימו מהמנותה בערעה, וישראל שלימו דשמה קדישה אינון, וחד ישראל השתלימו בעובדיהו כביכול, שמה קדישה השתלים, וחד ישראל לא השתלימו לתתה בעובדיהו, והתחייבו גלותה, כביכול שמה קדישה לא שלים לעילה, דיתנן דה סליק ודה נחית, ישראל דלעילה סליק לעילה, כנסת ישראל נחיתת לתתה, התרחקו דם אינדה, כביכול השתער שמה קדישה בלה שלימו, וחולה בגין דכנסת ישראל בגלותה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.